בוקר טוב. בוקר טוב. אני מבין שזו השעה של הבנים בבריכה. כן. תרגיש חופשי, תוריד חולצה ותצטרף. אני לא רוצה להפריע לכם בעניינים שלכם. היי, סליחה, חמדמד, איזה עניינים בדיוק? הוא כבר יסביר לך. תראה, אני חושב שלא הסברתי לך איזה משהו בסיסי כאן. וואי, אתה מטורף גם אין עושה פלאפון! מה אתה צוחק? כן, מה אתה צוחק? פיל.